כוחות לחיות, באמת שאין לנו כוחות. אף אחד לא מתייחס אלינו, למה ככה? למה? למה? איפה החיים? מה אנחנו הולכים לעשות עכשיו? איך? אנחנו לא ישנים בלילות, אנחנו חיים על כדורים, באמת אין לנו כבר כוחות, באמת. תיתנו לנו כל מה שמגיע לנו, מה שאנחנו צריכים. הכל אנחנו צריכים לקבל, אנחנו לא צריכים להתחנן שיתנו לנו. איך אפשר לחיות? בואו תגידו לנו, איך אפשר לחיות? אנחנו לא חיים, אנחנו חיים כמתים, ממש ככה, יושנים עם כדורים, קמים עם כדורים. מה אנחנו רואים? לא רואים כלום. החיים היפים שהיו לנו הלכו, נהרסו. מי יכול לעזור לי? מישהו יכול לעזור לי? אני פוחדת לפתוח חלון, 20 פעם אני סוגרת את הדלת בלילה, הולכת באה לראות אם סגרתי, הולכת באה שמה כיסאות בדלתות. מה זה, אני צריכה לחיות בפחד במדינה שלנו? למה, מה קרה? מה זה, המדינה שלי, אני צריכה לחיות באושר ויושר וכל הטוב שבעולם. באמת, די כבר, נמאס, נמאס עליי, אני רוצה להשתגע כבר, די, אני לא יכולה.